בזמן שיש לי אני רוצה לעבור איתכם על שאלות שבועיות, ככה, ואחרי זה מילה אחת על י"ב י"ג תעמוז. שאלה ראשונה ששואלים רבים, אולי אתם לא שאלתם אבל ישאלו אתכם. שאלות כלליות. אבל שיכולות להיות נוגעות, אני לא רק אספר סיפורים. יש פה בארץ קהילות של קראים. ישנם משפחות, הם מסתובבים כמו יהודים לא דתיים, ככה הם מסתובבים, ואז נפגשים איתם בנים, בנות של יהודים, יהודים חברים, ובאים לשאול האם אפשר להתחתן עם קראי. הרמו כותב באבן העזר, סימן ד' בסוף כמדומני, שהקראים אי אפשר להתחתן איתם. אבל הרבה חלקו עליו. והרדווז למשל, והמארי קסטרו ועוד כתבו, שאם הם מקבלים על עצמם דברי חברות, מה זה דברי חברות? זה שני דברים. תורה ומצוות ולהתרחק מהקראים. תורה ומצוות שלנו, כמו תורה שבכתב, תורה שבעל פה. ומתרחקים מהקראים, אז יש צד להקל בהם. כאילו הם לא צריכים גיור, זה מה שאתה אומר? הם לא צריכים גיור, כי הם תמיד התערבבו רק עם עצמם, זה ידוע. יש להם שאלות קשות של ממזרות, זה כן, אבל אין לנו הוכחות ברורות לעניין, כי הם גם כן התערבבו, אז זה ספק ממזר, ברוב המקרים. מה שנשאר זה שהם לא כל כאלה, הם לא שומרים את הדת. אז אם יש אחד שרוצה לחזור בתשובה, והוא יקבל בפני שלושה חברות בבית הכנסת, ויעזוב את ידידיו ומכיריו הקראים, יהיה אפשר להתיר. למה אני אומר את זה? משום שיש פעמים שאנשים שואלים, הרב, אפשר לסדר להם קידושים? כל זמן שהוא לא יעמוד בקריטריונים הללו, אני לא יכול לסדר להם קידושים. אני פגשתי יהודי פעם אחת, הייתי מניח לו תמיד. אתה זוכר אותו? הייתי מניח פה על כל יום. כן, למה שזה יהיה בעיה? אני לא אמרתי שהוא לא יהודי. אני אמרתי, האם מותר להתחתן איתם, גזרו חתנות איתם, כיוון שהם לא מאמינים ביסודי הדת. לא מאמינים בתורה שבכתב, בתורה שבעל פה, סליחה. אז יש יהודי רגיל, הרב גבריאל אומר שיש יהודי רגיל שלא מאמין בתורה שבעל פה. הוא לא עשה מזה אידיאולוגיה. הוא מאמין במפעל הפיס. זה לא נקרא לא מאמין. לא למד שום דבר. אלה, כן, אתה יכול לראות בברית שלהם למשל. הם לקחו 98% מהתורה שבעל פה, באיך שהם עושים ברית. כן, הם 98%, אבל כמו רפורמים, יש להם ניסוחים שלהם בברכות וכל מיני כאלה, אבל 98% יש ברמלה. מושב שיח ברמלה כמעט לא כאלה. הם כולם לא נעים להגיד, הם חילונים, הם לא אוחזים. הם ממש לא. אבל לא משנה, כשזה מגיע לתורה ומצוות, מתחילים לספר לך, אנחנו לא ככה, אנחנו שמים את התפילין בין העיניים ממש. אז אתה שואל אותם, איזה תפילין אתה שם בין העיניים ממש? אז אומר לך, התפילין שלכם? מאיפה אתה יודע שזה התפילין? תת בקטפי, פת באפריקי, איך למדת את כל זה בלי התורה שבעל פה? הם תולים ציצית על הקיר עד היום. יש להם בבתים ציצית תלוי על הקיר. הם לא משאירים, אלה המסורתיים, לא משאירים חום בשבת, אין פלטות בשבת. הם משאירים לצידניות, הם משאירים מקררים. כן. מה העניין, מה העניין? אבל אני, שאנחנו נלמד קראות בעזרת השם. מה זה ההגדרה? אמרת לעזוב את הידידים, להתרחק מהידידים. איזה ההגדרה הזאת? להתרחק מהידידים? ככה כותב המארי קסטרו, הוא אומר כאילו לא להמשיך, כאילו, אתה יודע, יהודי שהוא חזר בתשובה, אז לא באים ואומרים לו, עכשיו, תעזוב את אבא, תעזוב את אמא, אל תבוא, אל תבקר אותם, אל יבקרו אצלך. זה לא ככה. לא, וקראי כן אומרים לו? כן, מפני שיש חשש שהם יחזים. מה כן, שלא יבקר את ההורים שלו? שיתרחק. מה זה להתרחק?
מתרחק. להרים טלפון הוא יכול? להרים טלפון הוא יכול, אבל להתרחק מהמסיבות שלהם ומהמנהגים שלהם. הרי הוא יכול להימשך בקלות, מכיוון שזה... זה תמיד יכול להיות. זה מין ערבון זה. מינוס, מינוס משכי. מינות מושכת. ואילו המרצות לא מושכת. אצל אדם לא דתי זה המרצות. אצלהם זה... זה מינות, זה מסוכן. טוב, חבר'ה, אתם מתפלפלים עכשיו, כן. יש להם בעיות גנטיות קשות מאוד, סתם למי שרוצה לדעת, כיוון שיש להם חוק שהם מתחתנים רק בתוך המשפחה. אלה החילונים שבהם. אבל הם כן, באמת הם שמרו, הם כן שמרו את עצמם, כן. אז אם הם מאמינים בתורה שבכתב, אז איך יש להם בעיה שמוצאים? לא, את כל הפרשנות של תורה שבעל פה, עם מי מותר להתחתן ועם מי לא, הם לא קיבלו. אשת איש וכל מיני, תראה. הכל כתוב בתורה שבכתב? לא הכל כתוב בצורה ברורה. יש דברים שדרשו אותם חז"ל, לא בצורה ברורה.